במידה ויש לי אתר שיש בו מאמרים, בלוג, ואני רוצה להוסיף מאמר נוסף לתוך המערכת של האתר, שיראו את זה, אני הולכת בעצם פה לבלוג, ופה אני נכנסת בעצם למערכת ניהול הבלוגים שלי. קודם כל אני באמת אראה את העמוד בלוג עצמו. אוקיי? בעמוד בלוג עצמו כעת יש לי 3 מאמרים, ואני רוצה להוסיף מאמר נוסף, או לערוך מאמר קיים. אז אנחנו נלחץ עליו, נלך לבלוג, ואני יכולה להוסיף New Post. ב-New Post עצמו יש לי אפשרות בעצם לשים תמונה חדשה, לשים כותרת חדשה, ולהדביק לפה את התוכן של המאמר. בצורה יותר פשוטה, אני חוזרת בחזרה ל-All Post, ויש לי אפשרות לשכפל פוסט קיים. ברגע שאני משכפלת פוסט קיים, אני רואה שיש לי פה 2 אותו דבר, את אחד מהם אני יכולה לערוך. ואז כל הנתונים של העיצוב נשמרים. יש לי את התמונה, יש לי את הכותרת, ויש לי את הטקסט. רק לשנות את התוכן. חוזרת בחזרה ל-All Post. יש לי אפשרות למחוק פוסט שאני לא רוצה. נסגור את המערכת של הפוסטים. נעבור לעמוד של הבלוג. והנה אני רואה שיש לי פה עכשיו 4 פוסטים. שים את זה קצת למעלה בשביל שזה לא יגלוש לפוטר. ויש לי פה. ברגע שאני לוחצת עליהם כאן, גם פה יש לי את החלונית לעריכה של הפוסטים בתוך העמוד. אני יכולה להגיד כמה פוסטים יהיו בעמוד אחד. אני יכולה לשים פה גם 20, ואז לא יהיה דפדוף של 1, 2, 3. אני יכולה להגדיר גם כמה עמודות יהיה. אם אני אשים פה 4, אז 4 ייכנסו באותה שורה. כמו כן, גם במובייל, אם אני רוצה אחד אחרי השני, או לשים 2 בשורה אחת. כמובן פאבליש בסיום, בשביל שהדברים יישמרו ויראו באתר.